האם תפילה על פצוע נחשב למצווה שאינה יכולה להיעשות בידי אחרים, ויש לבטל סדר ערב על כך, או שאפשר להישאר בישיבה וללמוד? זה טוב וזה טוב. על כל פנים, זה לא גדר של מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים, כי כל אדם שמתפלל זה מוסיף תחינה בפני השם. אז זה לא נקרא מצווה שאפשר על ידי אחרים. דוגמה, האם לאסוף צדקה זה יכול לעשות על ידי אחרים? כן, יש אחד כבר אוסף, אבל ככל שיש אוספים, יותר מצליחים. צבא, יותר שהולכים לצבא, הצבא חזק. לכן זה לא נקרא מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים. אז נשארת השאלה, האם עדיף ללמוד תורה או עדיף להתפלל? לא זוכר מי אמר, אולי התז, שהיו מבקשים ממנו שיתפלל עבור החולה. אמר, מי אני, מה אני, מה התפילה שלי, אבל אני יכול ללמוד ברפואתו, ללמוד, אני קצת יודע, הוא אמר, אני יכול ללמוד ברפואתו. אבל כיוון שהמצווה הזאת היא בכותל והיא קרובה לנו והיא לא כרוכה בביטול תורה, ואחרים באים ממרחקים, נוסעים שנה, שעה, נראה שמי שמתלבט יותר טוב ללכת. במיוחד שהקצין הזה שנפצע הוא בן של תלמיד בישיבה, של ברק ויינברג. הוא מדי פעם מגיע לפה, פעם בכותל הקטן. מעמד בישיבה הרבה שנים. הוא גם עובד בגאולת בתים. הוא תלמיד בישיבה. אז אדם, והבן שלו הוא קצין וזה, הוא הציל אותו, הוא הציל את האב. אז זה התפילה של אדם קרוב אליי, יש לה יותר כוח מאשר אדם שאני לא יודע מי זה. אמנם כתוב בשולחן ערוך, הלכות ביקור חולים יורד דעה, שאם יש חולה הולכים לרב של העיר שיתפלל. הרי הרב של העיר לא מכיר אותו בהכרח. לא, הרב של העיר אוהב את כולם. כאשר היה הפוגרום בחברון ושמע הרב קוק, הוא התעלף. אמר ראש ישיבת חברון, אני לא מבין. הוא לא מכיר והוא התעלף, ואני מכיר ואני לא מתעלף. אז תלמיד חכם, כתוב בגמרא, כולם קרוביו. אבל פה הוא קרוב לנו, הוא בן של תלמיד, הוא בן של תלמיד, תלמיד לשעבר, אבל זה לא משנה. אז מי שמתלבט, שילך. וכבר כמה פעמים הלכנו לתפילה בכותל. גם מי שלא חייב להישאר עד הסוף, מההתחלה, כל אחד כעניינו. האם לבינה מלאכותית יוכל להיות רגשות? איך אפשר להיערך לסכנות העלולות או הכלולות בטכנולוגיה כזו? בינה מלאכותית, מחשב, ודאי אין רגש. אפשר לתכנת אותו שיבטא רגשות.
אתה מטלפן, טלפון, קופת חולים, שם יש מחשב שמשיב לך, אתה אומר, תראה, כואב לי פה, אז המחשב יכול להגיב, אוי ובוי, איך כואב לך, אני מצטער, אבל כל זה תכנות למכשיר, אין רגשות. ליונקים העליונים יש רגשות, קוף וזה, לאחרים אין רגשות. גם אין לבינה המלכותית רצון לעשות דברים, הוא עושה משהו מתוכתת. גם באופן פשוט אין לו שכל. שאלה מה הגדרה של שכל? רמב״ם, שמונה פרקים בשם אריסטו, סוגים שונים של שכל. ההגדרה המקובלת של שכל זה היכולת לפתור בעיה חדשה. זה שכל. זה לא זיכרון. זיכרון זה משהו אחר. בעיה חדשה. המחשב לא יודע לפתור בעיה חדשה. הוא רק יכול לפתור משהו תוכנת עבורו. יכול להיות. הוא משחק שחמט. יש מיליונים של אפשרויות. אבל זה לא חדש. זה הכל נמצא בפנים. לכן אין לו שכל, אין לו רגש, אין לו רצון. זה מכונה. מכונה משוכללת. שיכולה לעזור לאדם. אבל אם יש סכנות, ואלה יש סכנות, שבמקום קשר עם בני אדם, הכל יהיה מכונה. הדוגמה הכי חריפה, אמרתי, אפשר לתכנת. ראיתי שני עיתונאים מראיינים רובוט. ביוטיוב שלחו לי, שואלים אותו שאלות מביכות, יודע לענות. גם מישהו שלחתי תוכנית, לא יודע איך זה נקרא, אולי צ'אט, שעונה לכל השאלות שאתה רוצה. מה זה צום גדליה? עונה. יש טעויות בפנים, עונה. ומה זה, האם יש, יהיה גשם, לא יהיה גשם? עונה, עונה. חופר בכל, זה עונה. עכשיו, שהמכונות יתפסו את המקום של האדם. הבעיה הזאת במהפכה התעשייתית היא ידועה. במקום 10 עובדים, מכונה. והמכונות חודרות, חודרות לכל המערכות. אנשים נזרקים בלי עבודה. אבל פי שתיאורטית, יש פתרון. במקום 30 עובדים, אתה שם 10 עובדים מכונות, אדם יעבוד יומיים. הרי צריך גם עובדים. בשאר הזמן, יטייל, יהיה עם הילדים, ילמד תורה, אבל זה לא משתלם. המכונה יותר זולה. יש ניסויים בכיוון הזה בהולנד. לא משתלם, וגם כדי להיות, לעבוד, צריך רק אדם בעל השכלה גבוהה, ולא אדם שסתם מבריג ברגים. יחליפו, אז הייתה המהפכה התעשייתית, נזרקו אנשים לרחוב, אלפים, עשרות אלפים, עשו הפגנות קשות, שברו את המכונות, היו מכונות הריגת המשי. להרוג משי זה לא קל, זה כי זה דג, דג, דג. כדי להרוג ביד, שנים עבודה. מכונה. האנשים נזרקו מן העבודה, היו זורקים נעליים בתוך המכונה, להרוס אותה.
בצרפת, בליון, היו זורקים, לא יודע איך זה נקרא, נעליים מעץ כאלה. קפקפים. קבים, קפקפים. נעליים של עץ, בתוך המכונה. נעל של עץ, זה נקרא בצרפתית סבו. לכן קראו לפעולה הזאת סבוטאז'. סבוטאז' זה מי שהורס מערכות. אנשים נזרקו בלי עבודה. וכל הזמן יש אנשים נזרקים החוצה, והאבטלה גוברת. אבל מה אתה מציע? הוא עולה יותר כסף מהמכונה, פועל פחות טוב מהמכונה. אין פתרונות פלא, אלא אומרים, אל תדאג. מקצועות חדשים יופיעו. יש רכב אוטומטי, בלי נהג. כשזה יתפשט באמריקה, 3 מיליון אנשים, שהם נהגי משאיות, יימצאו ברחוב. 3 מיליון. גם בארץ זה מתחיל להיכנס. לאט לאט. אומנם מאוד לאט, אבל זה נכנס. לא במסלולים ארוכים, אלא במסלולים פנימיים, כמו באוניברסיטה, כמו שנקרא שטל. והרכב הזה, הוא לא עייף, הוא לא עושה טעויות, הוא לא עולה כסף, הוא עובד 8 שעות ביום, 24 שעות ביום, כל ימי השבוע, מתוכנת היטב. כמובן, בהתחלה שמים על ידו נהג כדי לראות, אבל אז יהיו אוטובוסים אוטומטיים, הכל אוטומטי. אנשים יזרקו לרחוב. אני לא יודע איך פותרים את זה, אבל הבעיה היא שישימו רובוטים וימלאו תפקידים אנושיים, רגשיים. למשל, אדם נכנס לסופרמרקט בסין, יש שם רובוטית, זה נקרא אנדרואידית. אנדרוס ביוונית זה, זה איש, אנדרואיד. לא מכירים שזה רובוט. הוא נראה, או היא נראית, כמו בן אדם. יש אור רך, לא קשה כמו רובוט. קול אנושי. שלום אדוני, מה אתה מחפש? אני יכול לקנות כיסאות. בסוף שם, שמאלה. חיוך, תודה רבה. הוא לא יכול לדעת אם זה בן אדם או לא. אדם סיפר לי, הוא נכנס לסופרמרקט, יש שם בן אדם, בודק תיקים, הוא מושיט לו, זה רובוט. הוא חשב שזה בן אדם. יש בתל אביב מוזיאון השעווה. הם לא זזים. אבל קשה לך להבחין אם זה בן אדם או לא. אז אם זה בתוך הוויטרינה, ברור. אבל שמים כאלה בפרוזדור. כשהייתי ילד קטן, הייתי הולך למוזיאון כזה, יש גם אחד. הוא לא זז. לא יודע אם זה בן אדם או רובוט. אז אני צובט אותו, הוא מחייך. אני אפשר לדעת. אלא מה? החליטו לייצר אנדרואידית בשביל נישואין. כלומר, במקום להתחתן עם בחורה שמבלבלת לך במוח, היא ביקורתית, ויש סיבות טובות לכך, והיא לא רוצה וכן רוצה, אנדרואידית. היא רכה, האור רך כמו בן אדם. היא מחייכת, היא צוחקת. אתה יכול לנשק בשפתיים, זה אותה הרגשה. אתה יכול לקיים יחסי אישות, זה אותה הרגשה. אז בשביל מה להתחתן? היא לא אוכלת, מקצת אותי בחשמל, היא מוכנה 24 שעות וזה, ויממה, ואם אתה כבר לא רוצה, אתה מביא, משנים. אתה יכול לשנות לי את הכל, את התכניס ידיעות כאלה, את צבע עיניים,
זה עולה הרבה כסף. אבל כמו כל דבר, המחיר ירד. אז ביפן, רוב האנשים כבר לא מתחתנים. זה כאב ראש. אבל חלק גדול, לא יודע כמה, יש להם כבר אנדרואידיות. מטורפים לגמרי. פעם זה היה מדע בדיוני. מדע דמיוני, מדע בדיוני. מדע דמיוני, אתה מדמיין דבר דמיוני, שלא קיים, אבל יכול להיות. ז'ול ורן מנה להגיע לירח, מדע דמיוני. מדע בדיוני, זה לא יכול להיות. אז חשבו שרובוטים כאלה זה מדע בדיוני. לא נכון. אחד כתב לפני המון זמן, שכחתי לשמו, יצחק אסימוב. ספרות שלמה של רובוטים. אז יש בן אדם, האויב רוצה לעקוב אחריו, גונב את אשתו, שם רובוטית. הוא לא יודע אם זה אשתו או רובוטית. אבל הוא מנשק אותה על השפתיים, ישקם משיקות פיו, הוא מכיר. אבל עכשיו גם זה לא. מטורפים לגמרי. אז הוא מתחתן עם אנדרואידית, והאישה עם אנדרואיד. במקום בעל, נודניק וכולו, לא בישיבה הזו, יש לו אנדרואיד. החשבון הוא שתוך כך שנים, לא זוכר, 20 שנה ביפן, האוכלוסייה תהיה חצי. כי אנדרואיד הוא לא מוליד ילדים. אפשר לעשות אנדרואיד שמוליד ילדים, נותנים לו זרע כזה, זרע כזה. זה עושים. בבתי חולים לפעמים. עובר, עוברים מופרים, אוכלים. אז זה טירוף, הדבר הזה. אז צריכה להיות חקיקה שאוסרת דברים כאלה. חקיקה, לא להשתמש ברובוטים, גם בטלפון. קופת חולים, כן, זה רובוט, עונה לך, הרבה פעמים. כואב לי פה, כואב לי שם, או ייעוץ משפטי. או בבנק, שלום, כאן הבנק, אדוני, התקשרת במכונה וזה, יש לך בחשבון 1,400 שקל, היקף פעולות יש לך מינוס 4,000, כל אנושי, אבל לא בדיוק, ויודעים שזה לא בן אדם. מילא, לא יודע איך עוצרים את זה, אי אפשר לעצור את המדע, צריך למצוא פתרונות יצירתיים, ועזרת אינטליגנציה יוצרת, מה עושים עם כל האלה? וזה לא רק שאין לו פרנסה, אלא אמרת, יומיים הוא יעבוד, שישה ימים הוא יסתובב, חמישה ימים. אבל בטלה, זה מביא חורבן. עושים שטויות, עובד, קונסטרוקטיבי. עכשיו, לפני 70 שנה, המציאו שטות, בערך בשנה של קום המדינה, שיש חייזרים, יצורים מכוכבים אחרים. יש צלחות מעופפות, יש חייזרים וכו'. שום חייזרים, שום כלום. חקרו, בדקו, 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 שום דבר. אבל אנשים מאמינים בזה. אמונה בדבר שלא קיים, זה נקרא מיתוס. עד היום מאמינים. אבל, חבר'ה, אני לא מוכן לקבל דבר בלי הוכחות. תביאו לי חייזר אחד. יכול להיכנס לישיבה. כן, בלי כיפה. תביאו חייזר אחד. תביאו לי נעל של חייזר. תביאו לי, לא יודע מה, חתיכת נייר בחייזר. תביאו לי כזה, לנקות שיניים מחייזר. כלום. 70 שנה, כלום. לא. בארצות הברית תופסים אותם, ומכניסים אותם במחנות סופר סודיים סגורים, ולא נותנים שום דבר לדלוף החוצה. כן, לא נותנים לדלוף החוצה. הכל דולף. 70 שנה לא דלף כלום החוצה. אין חייזרים. אבל...
חצי העם האמריקאי מאמין שיש חייזרים. ושני מיליון מאמינים שפגשו חייזרים. בשביל מה חזרים באים לפה? בשביל מה? מה יש פה? יש להם טכנולוגיה מופלאה. יש לו צלחת מעופפת במהירות האור. יש לו פצע, יש לו אקדח עם קו ירוק, נעלם הפצע. מישהו תוקף אותו, יש לו עיפרון סודי, מת. מה הוא צריך כל הגרוטאות? שמעת את הגרוטאות? זה המחשה. הוא לא צריך כל הגרוטאות האלה. בשביל מה הוא בא לפה? אלא, ככה זה בכל סיפור החייזרים. אגב, הגבינתי לי, רובוטים, האם הרובוטים יכולים להשתלט על המין האנושי? זה הבלים של סיפורים וסרטים ולא יודע מה, ומשחקי מחשב. הם לא יכולים להשתלט על כלום. הכל הם מתוכנתים על ידי אדם. לא יכולים להשתלט. כן. יכול לתכנן מה שהוא רוצה, אפשר לשבש את הכל. כל מתכנת יש מתכנת נגד, אוקיי? בסדר. למשל, יש מדינה מתכנתת לעשות נגדנו צרות, אבל המוסד מתכנת הפוך, איראן ויהיה גם עניין. טוב, נחזור לענייננו. אז החייזרים, למה הם באים לפה? בכל הסיפורים זה ככה. אל תחשדו בי שקראתי סיפורים. אני מעדיף חומש רש"י, אבל במחקרים. החייזרים הם מאוד מאוד חכמים, מאוד. ומאוד נהנתנים. כל מה שהם רוצים, הם נהנים ואוכלים וזה. יש להם רק בעיה אחת. אין להם רגש, החייזרים. וזה לא בן אדם. אז, מה הם עושים? באים על פני כדור הארץ, גונבים זרע של גברים ונשים כדי לעשות החלאות שם ולחדש יצורים עם רגש. ואדם על פני כדור הארץ, זה פרימיטיבסקי לעומתם, זה יהיה כלום. אבל יש להם רגש. כל האנשים שטוענים שפגשו חייזר, הם מספרים שחוו איזה מין אונס, איזה מין גניבת זרע, חדירה וכו'. כל זה חלומות בקיץ. אלא מה? הוא במשבר, הוא בטראומה. הולך לפסיכולוג, הפסיכולוג במקום לומר לו, רד מהשטויות האלה, אומר לו, ודאי הרגשת קשה, ודאי קשה לך, ספר לי. זה באמת. זה התנהגות זאת. אפשר לומר, הוא חלם. קוראים לזה זיכרון תסמין הזיכרון המוטה. כן, רגע, תן לגמור. אני לא חייזר, זה... תן לגמור. אדם יש לו זיכרון מוטה. זה נקרא באנגלית memory syndrome. שכחתי, לא חשוב. זיכרון מוטה. יש זיכרון מוטה. אדם בטוח 100% במשהו. וזה לא היה ולא נברא. לפעמים אדם, כבר הייתי פה. זה נקרא דז'ה וו. צרפתי, דז'ה וו. כבר הייתי את זה. הוא לא ראה כלום. זה הכל דמיונות. שמעתי קול. כולנו שומעים קולות. זה לא אומר שאנחנו חולי נפש. מדי פעם שומע קול. ראיתי משהו בחושר. וזה דבר זה. ראיתי בבית כבר עוד בלילה, הלכתי לבית. זה קורה לכל אחד.
אבל אם זה כל הזמן, כל הזמן, אז הוא חולה נפש. אבל זה קורה שאדם יש לו סינדרום הזיכרון המוטה. False Memory Syndrome, FMS, False Memory Syndrome. דוגמה, הילדה אומרת למורה, סיפור אמיתי, אבא שלי הוא רשע, הוא אונס אותי כל יום. מה? כמעט התעלפה. יועצת בית הספר, פסיכולוגית בית הספר, נורא, בית משפט, כמובן אבא הכחיש את הכל, בית סוח, מגיע לו. אחרי כמה חודשים הילדה אומרת למורה, זה לא עוזר. סבתא שלי, מורת כסף, מביאה גברים שאונסים אותי. אוי ובוי, איזה מכשפה. אמרתי ילדה בני מכשפה. ראיתי אותה כמה פעמים, אפל מטטה. נפל הסיבון, משפט חוזר, שחררו את האבא, ואבא והבת תבעו את הרשויות וחצי מיליון דולר על הטעות. הילדה היא לא שקרנית, לכן לא עלו על זה. היא משוכנעת שהיא ראתה את הדברים האלה. אז החייזרים, הם באים לפה, הם מבינים, החייזרים שלא קיימים. אגב, אמרתי כבר כמה פעמים, אם יבוא חייזר, יקבל אותו בסבר פנים יפות, רק בתנאי אחד. שלא יגיד שיהודה ושומרון זה שלו, כי זה כבר אני על גבול הסבלנות. אבל אם לא, בסדר, חייזר. אפשר לשים פה חייזר, לא חייזר, בינם הרובוט שיבשל. יבשל, ישטוף כלים, יכין את הכל, אבל בעת בקנאי שלא יהיה יותר מדי חריף, הוא יעשה פה חריף או לא. הקיצור, זה ה... מיתוס של החייזרים. אבל זה שטויות. אין. 70 שנה חייזרים, אין. אבל אם יש מיתוס, כלומר אנשים מאמינים בשטויות, סימן שיש להם אינטרס להאמין בזה. מה האינטרס של המין האנושי? להאמין בחייזרים שהם יותר ויותר אינטליגנטים ויותר ויותר חכמים ומזה מפחדים, חידה, אתם לא יודעים מה התשובה, זה האדם, הוא הופך ליותר ויותר אינטליגנטי, ליותר ויותר נהנתן ופחות ופחות רגשי. זה תקלה של המין האנושי שהולך ומדרדר. אבל יש תהליך, אבל לא יכול לומר אני מדרדר, אז יש תהליך פסיכולוגי ידוע של השלכה. כל הפוסל ומו פוסל, בעיות שיש בי, אני משליך אותם על אחרים. המין האנושי מפחד, פחד מוות להפך לחייזרים, והוא נפח לאט לחייזר. אנשים, אין להם לב. מי סיפר לי אתמול? אתמול? שלשום. הלכתי לרופא בקופת חולים. את צריכה לעשות ניתוח. אבל למה? זה ככה. אין לה לב. היא לא מתייחסת. אין פתרונות אחרים. יש פתרונות אחרים. אז תעשו לי. לא. תלכי לקופת חולים אחרת. זה התנהגות זאת. וזה אדם הוא במצוקה. אז זה צריך להקשיב ולעזור. האדם הוא כבר לא בן אדם. הוא אדם מחשב. כשהמחשב לא פועל, הוא מנוטרל. הוא לא יודע מה לעשות. פעם בקופת חולים, הפסקת חשמל, כל המחשבים מושבתים, לא יודע, כל הרופאים, כל האחיות, קבועים. כאילו יש להם הפסקת חשמל. הם לא יודעים לפעול בלי המחשב. יש ישיבות, בפני כל שולחן, יש מחשב. בלי זה, הוא לא יודע לחשוב בלי המחשב. פה יש למעלה מחשב זרוק וזה. כל מי שיש לו שאלה, ילך, ישאל את המחשב, יראה כמה זמן זה לוקח לו, ישאל את הרב דוד כהן, עשירית מהזמן.
כנראה הוא חייזר, הוא בעל המחשב, הוא רובוט, טוב, בקיצור, הוא לא יודע לתפקד בלי מחשב. אז הוא מאבד את הרגש בחברות גדולות של הייטק. יש תסכול עם המחשב, כי המחשב לא תמיד עושה מה שאתה רוצה. יש לו תקלה, יש לו זה, יש לו זה, נורא. אתה לוחץ. ארור. ארור אתה בבואך, ארור אתה בצאתך. במפעלים האלה יש פסיכולוג שעוזר להייטקיסטים להתגבר על התסכולים. ויש הרבה שמתאבדים מרוב תסכול. אז מפטרים אותם בגיל 50. כי מתאבדים אחרי גיל 50. וזה שם רע למפעל, אז מפטרים אותם. כי הצעיר הוא הרבה יותר טוב מהמבוגר. הוא מגיל 5 כבר יודע. אומרים שהתינוק יוצא מהבטן, איך קוראים לזה? מלטף, לא? איך קוראים לפעולה הזאת? לא, הוא כזה עם האצבע. מה? מחליק. הוא יוצא בטן אמא. מחליק. הילד מסתכל, ילד בן 12 מסתכל כל מיני תועבה, אמא מתקרפת, ואומר השם מה שנאמר, דבר, ילד חמוד. אז האדם נעשה משועבד למחשב, עקב זה הוא מאבד רגש, אי אפשר ככה לחיות. לכן זה המיתוס של החייזרים. אבל זה החייזרים, זה אנחנו עוברים לחייזרים. הוא שאל איך אפשר להיערך. מאמר של הרב קוק. תום ומדע, במאמרי הראייה. מאמר, שיעור, לא יודע. אתה לא יכול לעצור את המדע. וגם, כי זה מיליארדים של כספים, אתה לא יכול לעצור. פעם היו עוצרים את המדע. היה אחד, מהנדס צרפתי, שם 10 רובים, עמנואלה, המלך לואי 16, דן אותו למוות. הוא בעד מלחמות, אבל לא להגזים. זאת אומרת, זה אבי הנשק האוטומטי. לא להגזים. פעם היה אחד עם צי, ארכיבוזה, יודעים מה זה? קשת קטנה עם תלת רגל שמותחים עם קפיץ. אז יש לזה מעלה, אפשר לכוון בדיוק, וזה עוצמה גדולה. האפיפיור אסר את זה. גם הוא בעד מלחמות, אבל החבר'ה ברחמנות, לא להגזים. עכשיו, איזה נשק, זה טוטלי, זה פחד, כל הנשק הזה. נשק גרעיני ונזף, שיגעון. אומר הרב קוק, אתה לא יכול לעצור את המדע. אלא מה אתה צריך לעשות? ללמד אנשים להיות מוסריים. עוד יותר מוסר, עוד יותר מוסר. אין מה לעשות. אז הוא יהיה מוסרי, הוא לא ישתמש במדע לרע. יש גם באגדות רבה בבר חנה. ראיתי במדבר, במאמרי הראייה, ראיתי במדבר, אווז, אווז מסכן. אז הוא אומר, אווז, יש טענות על עם ישראל, על האווז. אווז זה חוכמה. הרואה אווז בחלום, יצפה לו חוכמה. כי אנחנו לא מסתסקים בטכנולוגיה, אם אנחנו הם מתעסקים, משתמשים לטובה. הגויים מתעסקים, משתמשים לרעה, אז יש ביקורת עלינו. לכן אי אפשר לעצור את המדע. אלא צריך לעשות אנשים רגשיים, אנושיים, טובים וכולו. זה מה שעושים בישיבות. אבל בארץ ובעולם הכללי, בחינוך הלא דתי, לא לומדים. לא לומדים חומש, לא לומדים להיות טובים. יש ספרות שכתבו הגויים. והרבה חלק מהספרות זה גם מידות טובות וכו'. אבל
תקציבי הספרות, שעות הספרות, מיומנות ספרות, התמחות ספרות, יורד, יורד, יורד. לומדים לשון. לשון זה טכניקה. בסדר, אנחנו בעד לשון. אז לא לומדים ספרות, לא לומדים תנ"ך. אז מאיפה ילמדו מידות טובות? מאיפה ילמדו שיהיה להם לב? ככה זה בכל העולם. החוקרים באמריקה קוראים לזה הציוויליזציה הטכנו-ברברית. טכנולוגיה, אבל אדם הוא נשאר ברברי. הוא נשאר פרא אדם. אז אדם ברברי, שאין לו טכנולוגיה, הוא לא יכול להזיק הרבה. אבל אם הוא ברברי ויש לו טכנולוגיה, סכנת נפשות. נכתבו על זה הרבה מחקרים באמריקה. ומה יצא מזה? שום דבר. הטכנולוגיה רצה ורצה, אבל לא מלמדים אנשים להיות מוסריים, להיות טובים, ולרגש, רגש טוב. נו, בוודאי שזו סכנה. אמרתי, ראו זרתם. כשאתם תהיו רבנים, תצטרכו לפסוק. תצטרכו לפסוק על שאלות כאלה. שאלות קשות. הרכב, תאונה בדרך, אנשים זרוקים על הכביש. מה הוא עושה הרכב אוטומטי? צריך לתחתת אותו. עוצר. שמאלה, ימינה, מזרח. אבל זה לא בן אדם. אדם מחליט. עושה טעות, לא עושה טעות, זה בן אדם. פה זה לא בן אדם כבר. הוא רוצה לשאול. מה הקדוש ברוך הוא בא להגיד לנו מתוך כל הזה? כי אנחנו רואים שאת ההתפתחות של כל האינטרנט... הוא רוצה להגיד לנו שאנחנו צריכים לפתח מוסר וקדושה וטהרה ומידות טובות וכולו. זה מה שאמר תום ומדע של הרב קוק. ככל שאתה יותר חכם, אתה חייב להיות יותר מוסרי. כדי להיות, לא להיות חכם להרע. הקיצור, לפי המצב הטכנולוגי אז, היה מספיק ללמוד שנה בישיבה. לפי המצב העכשווי, 25 שנה. ועד שתגמור 25 שנה, המצב יידרדר, תצטרכו עוד ועוד ועוד. צריך ללמוד הרבה מוסר וקדושה. הטכנולוגיה מתקדמת בעולם, גם המוסריות מתקדמת, ברוך השם, אבל לא באותו קצב. הבנתם את הרעיון העצוב שיש בזה. לא כתבתי על זה בספר שלי. איך קוראים לספר שלי? מה? לא, לא. שאתה עשית הגעה. מה? לא, לא, שעוד לא יצא. דילמות. לא. לא, פילוסופי. אז יש בסוף על זה. גם בספר דילמות. יש על סוף על זה. זה כתוב בעיות מוסריות עתידיות. ואיזה מוסריות עתידיות. כרגע זה גם קיים. טוב, עד כאן לאנשים פרימיטיביים.